9:35 עכשיו, אנחנו נותרו לנו 25 דקות בדיוק לסיומה של התוכנית שלנו. 055-966-3991, זה המספר אליו אתם שולחים אס-אמסים או במייל. mb905908@gmail.com. אלה, אתה יודע, אנחנו אוהבים להגיד, כאן בישראל הכל מרתק, הכל, כל הזמן חדשות, הכל מעניין. תקשיב, אתה קורא לפעמים חדשות על מדינות אחרות, אתה אומר, שיעמום, שיעמום פה. אתה יודע מה קרה באתיופיה אתמול? אתמול, סתם יום כזה בשנה, ניסיון הפיכה, הרמטכ"ל נרצח, בכירי הצבא ככה נורו, מערכת הביטחון כולה בקריסה, והנשיא אומר, חבר'ה, המצב בשליטה, הוא כבר החזיר את השליטה לידיים שלו, ככה יום רגיל. עוד יום באתיופיה. היום הולכים לעבודה, רגיל, מדברים על זה בעבודה, מה היה, לא היה, אצלנו ככה מדברים, יהיה בחירות, לא בחירות, שם הם מדברים, רגע, הרמטכ"ל? אין רמטכ"ל. אתה יודע מה היה עם הרמטכ"ל כאן פה היום? מה היה עם הרמטכ"ל כאן היום? הוא הודיע על החמרת הנהלים בנוגע לדיגום, זאת אומרת, למשטרה צבאית עכשיו תחמיא יותר עם חיילים שמתלבשים מרושל עם המדים. צריך לשלוח אותו איזה חודשיים לאתיופיה. לא, רק סדרת חינוך, סדרת חינוך, לא אומר שום דבר. טוב, בוא נאמר בוקר, כדי להבין מה באמת היה באתיופיה, בוא נאמר בוקר טוב לדוקטור יונתן פרימן. בוקר טוב. מחלקה למדעי המדינה באוניברסיטה העברית. אז בוא תספר לנו, מה היה אתמול באתיופיה? אז בגדול, קודם כל, היו פה שני אירועים מאוד חשובים. האירוע הראשון היה שהתנגשו במושל של אחת המחוזות בצפון המדינה, מחוז אמהרה, ואז לאחר מכן, אחרי זמן קצר, התנגשו וגם רצחו את הרמטכ"ל של צבא אתיופיה. השני האירועים האלו גרמו לממשלת אתיופיה, שצריך להבין שיש שם פדרציה, להכריז שיש פה איום ביטחוני מאוד מאוד גדול, וגם להגיד לעם שכנראה שיש פה גורמים שרוצים לפרק את הפדרציה לתוך משהו שהוא פחות מאוחד. עכשיו, אתה יכול להסביר לנו קצת, כי אנחנו לא מכירים את הפוליטיקה באתיופיה. אתיופיה היום היא לכאורה דמוקרטיה, אחרי ששנים של שלטון... איך אתה בוחר בגלל המצב באתיופיה? לא, לא. אתה נחנק אלי? אני מתרגש, תשמע, אני מתרגש. היא למעשה דמוקרטיה, מי בעצם יזם את הניסיון להפיכה הזה? אז אני לא יודע אם הייתי מתאר את אתיופיה כדמוקרטיה, אבל אין ספק שראש ממשלת אבי בשנים האחרונות מנסה לקרב את המדינה למקום יותר ליברלי. אבל מה שמסתבר, וכרגע יש כבר עצורים ומנסים עכשיו לברר בדיוק מה קרה, מה שמסתבר זה שהיה קצין בכיר מאוד ששוחרר בתקופה האחרונה, כחלק מהרפורמות של הממשל, והוא היה בכלא על זה שהוא רצה לעשות הפיכה צבאית. זאת אומרת, שחרור מישהו שפעם ניסה לעשות הפיכה צבאית, ומסתבר שהוא כנראה האדם שעשה את ההפיכה הצבאית הפעם, הוא ניסה לעשות את זה, תחת הרצון שלו להעצים את העם. צריך להבין, המחוז הזה, אמהרה, יש שם 30 מיליון אנשים, וואו. ויש הרבה אנשים שטוענים שהם לא מקבלים את מלוא הזכויות מאדיס אבבה, אז יכול להיות שמה שהוא רוצה לקדם זה להיפרד. זאת אומרת, המהפכה פופוליסטית כזו, מה, אנחנו הרי יודעים שבעבר אתיופיה הייתה יותר קומוניסטית, יש קשר בעצם? יש קשר בין הליברליות שיש תחת הראש ממשלה הנוכחי, שאין ספק שככל שהמקום נהיה יותר ויותר ליברלי, ופחות סוציאליסטי, ופחות אולי ריכוזי או קומוניסטי, זה גורם להרבה קבוצות שבעבר היו תחת שלטון מאוד ריכוזי להתחיל ולדרוש יותר ויותר זכויות. אם אנחנו חוזרים למחוז הזה ששם הייתה ההפיכה, הניסיון ההפיכה, כן? כן, המחוז הזה זה מחוז שיש שם את האדמות החקלאיות הכי מניבות באתיופיה. זה המקום הכי טוב מבחינת גשם, הכי טוב מבחינת חקלאות. אז יש הרבה אנשים שטוענים שנמצאים שם, הקבוצה האתית הזאת, שיש לנו כל כך הרבה דברים, אבל הממשל המרכזי נותן לנו כל כך הרבה פחות דברים. צריך לומר שאומרים ליברליות, אז זה כמובן ליברליות יחסית, עדיין המצב באתיופיה לא מזהיר מבחינת ליברליות, עיתונות לא ממש חופשית, מתנגדי משטר עדיין סובלים מרדיפות. אני חייב לשאול, הניסיון להפיכה הזה שבעצם קשל, הוא בעצם מבשר על התערערות המשטר או פגיעה במשטר או להפך? המשטר חזק כשהיה, ולהפך העובדה שהוא הכיל את הניסיון ההפיכה הזו, מראה על כוחו. קודם כל זה טוב שהוא הכיל את זה כנראה, זה גם טוב לישראל, אתיופיה היא גם בעלת ברית שלנו וגם ארצות הברית, בלחימה נגד הטרור האסלאמי באזור, אבל זה לא פעם ראשונה, שנה שעברה גם היה רימון שניסו להתנקש בראש ממשלה עצמו, היו גם הפגנות של חיילים, אז ככל וככל שהוא הולך בדרך של יותר פתיחות,
אין ספק שהוא צריך לצפות ליותר ויותר אנשים שלא אוהבים את זה, גם מתוך הצבא. ואין ספק שיכול להיות שהניסיון הפיכה הזה, היה פה גם תמיכה מתוך הצבא שהוא פחות אוהב את זה, שהוא מאבד יותר ויותר מהכוח שלו בזמן האחרון. מעניין מאוד. דוקטור יונתן פרימן, מהמחלקה למדעי המדינה באוניברסיטה העברית. תודה על ההסברים. תודה רבה.